ג'ומלה, גרסה 3 שלי, של עדן ריון. ומה שנראה בסרטון הזה, זה כיצד מורידים את סביבת הפיתוח ומתחילים לעבוד איתה. אז באתר הקורס יש לכם קישור כאן שנקרא הורדת סביבת הפיתוח, והיא נותן לכם כאן טקסט מסוים וכולי, ויש כאן קישור להורדת הסביבה. כאשר לוחצים על זה, מתחיל לרדת קובץ, הוא די גדול, הוא משהו כמו 145 מגה בייט, זה לוקח זמן להוריד אותו, ואחרי שהוא יורד, יהיה ביניכם קובץ זיפ שנקרא EOGC3, EOGC זה Eden Orion Joomla Course, 3 זה בגלל שזה גרסה 3, ומה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח את הקובץ המקובץ הזה, ולחלץ מתוכו, תכף הוא ייפתח, תיקייה שנקראת EOGC, הנה התיקייה הזאת, צריך לחלץ אותה החוצה. גם הפעולה הזאת, מכיוון שמדובר בתיקייה שמכילה מעל 10,000 קבצים, יותר נכון בכיוון של 12,000 קבצים, אז זה לוקח זמן החילוץ הזה, פשוט צריך להוציא אותה, לגרור אותה החוצה למכתבה, כך שבסופו של דבר תהיה לכם כאן תיקייה בחוץ כזאת. אם הגענו לשלב המשמח הזה, מה שצריך לעשות עכשיו, יש לכם כבר סביבת הפיתוח, וכבר היא חולצה מתוך התיקייה המקובצת, פותחים את החלון הזה, וכאן יש לכם אייקון שנקרא Server to Go. שני קליקים עליו, ואנחנו מתחילים להריץ אותו. בעצם סביבת הפיתוח של הקורס מתחילה לרוץ, וזה לוקח כמה שניות, תלוי במחשב שלכם ובכוח שלו. ואז ייפתח לכם דפדפן Firefox, שמוכן כבר במיוחד בשביל הקורס הזה. הנה הוא. ובתוכו גם נפתח שרת מקומי, ובתוכו יהיה לנו האתר שלנו. הכתובת של השרת המקומי היא 127.0.0.1, וזה הפורט, ואם נמתין עוד שנייה או שתיים, תראו שאנחנו מגיעים לאתר הג'ומלה של הקורס, שעליו אנחנו בעצם נעבוד, ואותו אנחנו עומדים לפתח. הנה, זה הדבר הזה. אז זהו, הדבר ראשון, זה ההורדה וההפעלה הצליחה. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות כדי להתחיל לעבוד, זה להיכנס אל ממשק הניהול. אני ארצה למחוק כאן את הדף הראשי שיש לנו כאן, ובמקומו לעצור קובץ ריק, זאת אומרת להשאיר מקום ריק, כדי שנוכל להתחיל לבנות את האתר. אז איך אני עושה את הדבר הזה? כאן איפה שכתובה הכתובת, אחרי ה-J30, אחרי ה-slash, אני כותבת כתובת המנהל שלנו, שזה אדמיניסטרטור, בדיוק מה ששומעים, אדמיניסטרטור, ואז אנחנו מגיעים אל ממשק הניהול, אני מכניס את שם המשתמש אדמין, ואת הסיסמה דמו, ואני נכנס אל ממשק הניהול. אוקיי? זה ממשק הניהול שלנו, במהלך הקורס אנחנו נלמד כמובן איך משתמשים בו. מה שאני רוצה עכשיו לעשות, זה לראות את המאמר הזה שנקרא ברוכים הבאים לקורס ג'ומלה 3, או אני יכול ללכת לקונטנט וללכת לארטיקל מנג'ר, מנהל המאמרים שלי, אני מיד אראה את זה, ואני רואה את המאמר שנמצא כאן. מה שאני רוצה לסמן זה לסמן את המאמר הזה כאן, וללחוץ על trash, אני רוצה לזרוק אותו אל הפח. אז אני זורק אותו אל הפח. אין לי כאן יותר שום מאמרים. אם אני רוצה לראות איך האתר שלנו נראה כרגע, אני לוחץ כאן איפה שכתוב האתר הדגמה, וזה יפתח לי עוד לשונית אחת בג'ומלה, והאתר שלי כרגע ריק, אין בו אפילו דף המבוא, ואני בעצם יכול להתחיל לעבוד ולעבור להרצאה הבאה של איך מכניסים תוכן לאתר. בהצלחה לכם, וניפגש בהרצאה הבאה.